חזרתי באחד מהנסיעות לאומן. חזרנו בשמונה בבוקר או תשע, משהו כזה. הלכתי להתפלל, לא התפללנו שחרית, התפללנו אותי שחרית בשדה תעופה. מאון לאון פגש אותי זה, פגש אותי זה, נפרדתי מכל אחד, חיבוק, נשיקה, להתראות, השם ישמור אותך, תצליח, תישאר חזק, תהיה טוב, כל אחד ואחד. בנוסף, הנהג שהיה צריך לקחת אותי לא הגיע. התעכבתי, בסוף ראינו שלא מגיע, לקחנו מונית, הגענו הביתה. הגעתי הביתה ב-11, 11 וחצי. זאת אומרת, נחתי ב-8, עד 11 וחצי, אשתי לא יודעת איפה אני. אני פותח את הדלת, עכשיו, בחורים יקרים, יש מבט כזה, כשאתה פותח את הדלת ואתה רואה אצל האישה, אומר לך, כדאי לך להיעלם לשבועיים, כדאי לך לברוח מפה, פשוט תיעלם. יש לה מבט כזה, מסתכלת עליך, וואו, זה היה מבט. אתה יודע איך אני דואגת לך? לא יכולת להרים טלפון, להגיד נחתתי, להגיד אני בסדר, שלא קרתה תאונה חס ושלום. עכשיו אתה יודע, לא היה לי טלפון. מה אתה בשנות ה-40? בקש מישהו טלפון, תתקשר. היו לי שתי אפשרויות באותו רגע. לתת לאגו שלי, יאללה, חופש, דבר מה שאתה רוצה. מה? אני עובד כמו חמור, אני נוסע לאומן, קור, כלבים, אוקראינים, בלגנים, פיסות, זה מה שמגיע לי בקבלת פנים? זה האגו. אבל השכל אומר, בורא עולם אומר, זה מה שעשיתי. ירדתי, הורדתי את הראש, אמרתי לאשתי היקרה, חטאתי, אביתי, פשעתי, טעיתי, אני מבקש סליחה, טעיתי. אתם יודעים מה קרה אחרי דקה? אחרי 10 שניות. אז איך היה באומן? הכל נגמר. בשנייה אחת, מילה אחת, טעיתי, כל הכעס נעלם. תראה איזה יופי, אתה ממשיך את החיים שלך, אם אתה לא נותן לאגו לשלוט בך.